בימים אלה, בשעה שישראל מנהלת משא ומתן אינטנסיבי מול המתווכות במאמץ עליון להגיע לעסקה, החמאס ממשיך לסרב בתוקף לכל הצעה. חמור מכך, באותו זמן ממש הוא רצח 6 מחטופינו. מי שרוצה החטופים לא רוצה עסקה. אזרחי ישראל, אנחנו נלחמים בכל החזיתות באויב אכזר שרוצה לרצוח את כולנו. רק הבוקר הוא רצח 3 שוטרים בחברון. ראינו את האכזריות הבלתי נתפסת של רוצחי החמאס ב7 באוקטובר, וראינו אותה שוב במנהרות מתחת לרפיח. העובדה שהחמאס ממשיך לבצע זוועות כמו אלה שביצע ב7 באוקטובר מחייבת אותנו לעשות הכל כדי שהוא לא יוכל לבצע את הזוועות הללו שוב. אזרחי ישראל, המאמצים שלנו לשחרר את חטופינו נמשכים כל העת. מאז חודש דצמבר, חמאס מסרב לנהל משא ומתן אמיתי. Maps and globes and atlases, and he wanted summer. He went to 6 different countries for different music.
اليوم الثالث من الحصار الإسرائيلي المستمر على مدينة ومخيم جنين يرتفع عدد الشهداء إلى 12.